שלום וברוכים הבאים להסכת שלנו עשרת השבוע. שלום גם לאף המנוזל שלי ושלום לידידי הטוב יקיר גוסר. שלום, נתניה. טוב, אנחנו השבוע נמצאים בדיבר לא תרצח. וואו, איזה דיבר עוצמתי, שיכול להיות להמון כיוונים. אבל לפני שנדבר עליו ספציפית, אני רוצה לשאול אותך. היה פה לפני שבוע וחצי חבר יקר שהוא גם שותף. בהסרט, שהגיעה מארצות הברית, קוראים לו הרולד, והוא שאל אותי, תגיד לי, למה רוב הדיברות הם לא? 로, לא, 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 מה זה כל השליליות הזאת? מה יש לך להגיד על זה? תראה, הרבה פעמים יצא לי לחשוב על השאלה הזאת, על הלא, לא, לא. זו שאלה שאפשר לשאול אותה, ואני חושב שהיא שאלה שמתעוררת דווקא בעולם המודרני, ולא פעם. בגלל שהדיבור היום על זכויות קיבל מקום מרכזי, ולכן כל הגבלה של משהו שזה מה שלא הוא עושה, הוא גורם לתמרור הזה להבהב. כאילו, אה, אה, למה אתה מגביל אותי? אבל יחד עם זאת חשבתי על שתי דברים שמבחינתי לפחות הם התשובה לשאלה הזאת. דבר ראשון, אני רואה בלא משהו יותר עוצמתי מאשר בכן. כי אני יכול להגיד לך, תנהג כמו שצריך. או, oh, וואו. תנהג בסבלנות. אבל כשאני אומר לך שבכביש אל תרצח, לא תרצח, אני חושב שזה הרבה יותר עוצמתי. אם נשים uh, מעל לוח השעונים אצלנו באוטו, איזה משהו שרשום עליו לא תרצח, ונזכור כמובן שזה מתעסק גם באיך שאנחנו נוהגים, אני חושב שיש בזה הרבה הרבה יותר עוצמה בהשפעה שזה עלינו, מאשר להגיד לנו, תנהגו על פי החוק. זה דבר ראשון, אולי רק אני, בסדר? לפעמים חוטא באמצע הנהיגה ומתעסק בטלפון. זה יכול להיות אה, לשנות מקום בווייז, וזה יכול להיות, אה, אני מחכה לאיזו הודעה דחופה מוואטסאפ שאמור לעדכן אותי משהו, או, או לפעמים אתה, אני רק שם איזה יוטיוב לשמוע תוך כדי, או פודקאסט, לא יודע מה. אלו בקטנה, בקטנה, ואתה מוצא את עצמך, אה, פתאום שם לב שאתה חורג מהמקומות שאתה אמור להיות בכביש. וגם אם זה לא קורה, לא תרצח, הוא חזק. וככל שנהדהד אותו לנו מול, בנהיגה, אני חושב שלפחות עד שיגיעו כל המכוניות האוטומטיות ויפתרו לנו את הבעיה הזאת, זה מקום מסוכן. וואו, מעניין מאוד. קודם כל אני לא בטוח שאם המכוניות האוטומטיות יגיעו, זה יפתור את כל הבעיות. תמיד יהיה לנו. זה, אנחנו יודעים שהקול דיבר, הוא נצחי. אז ודאי נמצא גם אז להבין איך זה רלוונטי. אבל לא התחברתי למה שאמרת, שהלא הוא חזק. הכן, הוא יכול להיות הרבה דברים. בגלל שאתה אומר לא, ממנו אפשר לגזור המון המון כן. כמו שדיברנו על עכשיו, על כן תנהג ככה, או כן ת, תכבד. כן, בדיוק. זו אותה הנקודה השנייה שלי, שלא כולל הרבה יותר דברים מאשר להגיד לך מה כן. כי אם אני לוקח, נגיד, מראה שלא תרצח, ואני אומר, תחיה. בסדר, זו נקודה אחת. מה עוד? תכבד. תחזק אנשים במילים שלך. יש הרבה יותר התפרטות. וכן, כשהלא הוא כולל הרבה יותר בסופו של דבר. <subs> אני רוצה שנתמקד היום דווקא בלא תרצח, שמבחינתי הוא הכי רלוונטי אליי, לפחות לאורך החיים, ושאני רואה את זה שאנשים אחרים ביום-יום, חוץ מנהיגה, וזה לא לפגוע באדם אחר. כי אני ידוע שהמלבין פני חברו ברבים כאילו הוא שופך דמים. ממש מעליב מישהו, אני חושב שכולנו... בשלב כזה או אחר בחיים, לא משנה בני כמה אנחנו, חווינו איזו השפלה, איזו בושה, איזו פגיעה, וגם אם לא, אז כנראה שהצד הפוגע, שזה לא פחות חמור, אם לא יותר. אתה יודע, רק אתמול ראיתי כתבה בכאן 11 של איילה חסון, על... לא, לא נכנס לזה מבחינה פוליטית, אני רק רוצה לשתף מה ראיתי על פרשת משפטים בושה. אישה שגרה בשכונה של ה... יועמ"ש אז מנדלבליט סיננה לעברו פרשת משפטים בושה הוא כנראה דאג לזה שיעצרו אותה בשבת מול הילדים שלה לקחו אותה לתחת משטרה בשבת היא שומרת שבת מאוד לא נעים וככה עכשיו היא טבעה בחזרת הפרקליטות וכולי והיא זכתה בפיצוי כספי מאוד גדול וניקתה את שמה ועדיין אחרי כל זה בכתבה האלה חסון שואלת אותה בסוף את רוצה למסור משהו למנדלבליט אז היא אומרת כן שאני לא סולחת לו ולעולם לא אסלח לו על מה שהוא עשה לי. אתה אומר, הסתכלתי ואמרתי, מה, וואו. כאילו, נכון, אני מבין את הפגיעה העצומה. אבל אתה יודע, אנחנו שומעים הרבה דברים שאנשים עושים אחד לשני. לבוא ולהגיד משפט כזה, לעולם לא אסלח, זה בדרך כלל מגיע ממקום שמישהו פגע לנו בפנימיות, בעצמיות הכי... שפך את דמנו. וזה מה שככה היא מרגישה. אני חושב שהיא גם אמרה, הוא שפך את דמי. אני חושב ש... שזה גורם לנו להבין שיש פה באמת משהו מאוד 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 חמור. אשמח לשמור ממך יקיר, אם יש לך איזה שיתוף אישי, אני גם אשמח לשתף. שתף, מתי אולי אי פעם אתה חווית דבר כזה? מתי אני חוויתי? אני גם אגיד, אני חושב שגם כל אחד מהמזינים שלנו, זו הזדמנות בשבילו לא להעלות איזה מקרה כזה, שבסוף אני גם רוצה לתת טיפ מה אפשר לעשות עם זה, אחרי שהצפנו את זה. אז אני קודם כל לומר שגם הגברת הזאת שהתבטאה, שהתבטאה, אני מעריך שכשזה עדיין חזק, אז, אז אנחנו לא יכולים לדמנן את עצמנו סולחים. אבל כשהזמן עובר והמציאות משתנה, ויום אחד יבוא מר מנדנבליט ויחליט שהוא רוצה לחזור בתשובה, באמת, לא מהשפה ולחוץ, וימצא את הדרך להגיד, סליחה, ולבקש מחילה על מה שהוא עשה והוא מבין את טעותו, אני חושב שרובנו היינו סולחים. אז ככה שאני... באמת, רגשות הם יכולים להשתלט מאוד מאוד חזק על השיח, ובתקשורת עוד יותר, כי אני קצת מנוסה בתקשורת, מכיר את העניין. אבל אחרי שנחבים המצלמות, ועוברים כמה חודשים, לפעמים כמה שנים, אפשר למצוא את הדרך להביא לפיוס. זה דבר ראשון. דבר שני, אני רוצה לומר, שלא תרצח. מלבד מה שנדבר עוד רגע, הוא גם, יש לו מראה, לא תרצח. כי אם אני לא רוצח, אז מה אני, מה, מה, מה הפוך זה? מה אני כן עושה? אני אחפש איך להחיות. להחיות זה אולי פיזית, לתת אוכל למסכן ולא יודע מה. להחיות זה גם נפשית, ולהחיות זה בכל מיני דרכים. אם נחזור שנייה לכביש, אז אתה יכול, אני חושב לפעמים על זה שאני בכביש יכול לגמול חסד, לא לעשות את זה רק צדקה, זה לעניים, לגמול חסד עם העשיר הכי גדול במדינה. למה? אפשרתי לו להיכנס לנתיב. אה, הפוך ממה שאני רואה הרבה פעמים בכבישים, שכאילו, סליחה, לא, אדוני, אל תיכנס לי לנתיב, אני פה לפניך. בסדר, אתה לא לפניך, אבל אני תקוע, אני לא יכול להיכנס. לא, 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 אני פה. ככה זה, אני מדמיין את השיחות האלה בין שתי המכוניות. מה אכפת לך? תן לו. אז ייקח לך עוד חמש שניות, בסדר, אבל הוא, הוא הצליח להשתלב והמשיך למציע. זה הזדמנויות, הזדמנויות קטנות שמעלות לי חיוך, לפחות. וזה, אולי זה, כל זה היה הקדמה בשביל לשתף באמת בפגיעות שאנחנו יכולים לפגוש בחיים. אני מוכרח להגיד שהן לא מועטות, אפילו נשנק לי הכל כל כך מהר. אני יכול להגיד שגם בתוך המשפחה, אז כל ילד שלי. בלי, נראה לי בלי יוצא מן הכלל. חוטף על ימין ועל שמאל. לא יודע למה הילדים הם עם אכזרי, אבל uh, הגובה עושה להם את זה. ואם יש הזדמנות, אמרתי את זה אתמול לבן שלי, אם יש הזדמנות uh, לתפוס איזה טרף קל ולהוריד ולה, אותו, וככה להרגיש שאני יותר חזק, מנצלים. אני אישית קוויתי לאורך כל uh, הילדות את השפיכות דמים הזאת. כיוון שאני אדם מאוד רגשי, כל פעם שאני אתחיל לדבר על זה, זה יגרום לי לרצות לבכות. אני יכול להגיד שבצורה חדה, שבתיכון זה הגיע לרמות הגבוהות ביותר, זה שזה שאנשים נתפסים על... לצורך העניין היה לי קול גבוה, אז נתפסו לזה שהקול שלי היה דומה לאיזה דמות שראו בטלוויזיה, וככה כינו אותי מבוקר ועד לילה. אחרי זה כבר שינו את זה לשם אחר, כינו אותי שטן. לוציפר, היו אומרים לי, אני עד היום מה שמטריד אותי הכי הרבה, כי ברוך השם יצאתי משם, עברתי הלאה, הגעתי לישיבה, אה, ישיבת הסדר, מצאתי חברי אמת באמת, אנשים שפשוט הם בראש שלך, הם לא, לא שופטים אותך כל היום ולא מחפשים איך להוריד אותך, אולי קצת פשוט מתבגרים, כן? אבל עד היום אני מסתובב עם השאלה, למה? מה עשיתי כל כך רע שגרם לך שלוש שנים לרדת עליי? מה כבר יכולתי לעשות? עכשיו, אחד מהדברים, אני רק אגיד שבו סגרתי בהם מעגל, היה עם בן אדם אחד שבזיכרון שלי, כשהייתי בכיתה ט', השפיל אותי מאוד. הוא היה בחור שיודע קראטה, ויום אחד בקומה השלישית בפנימייה, כנראה קינטרתי אותו בתור חמשוש נמוך, חמשוש, מי שלא יודע, כיתה ט', מתגרק קצת בגדולים, תפס אותי, הרים אותי, הוציא אותי מהחלון, קומה שלישית, תפס אותי עם רגל אחת, מה שנקרא, אני בין שמיים וארץ, שחרר את היד מייד תפס, להבהיל אותי, רצה להראות כמה הוא חזק, ובסוף הכניס אותי. עכשיו, אני זוכר את הטראומה, ואני זוכר שאחר כך נהייתי חבר שלו. אבל את... הסתובבתי שנים, עד לפני, לא, שנה וחצי, הסתובבתי עם התחושה, למה? מה? מה, מה עבר עליך? אתה כמעט הרגת אותי. וזה העסיק אותי מאוד, עד שתפסתי יוזמה. מצאתי את הבן אדם, יצרתי איתו קשר, במקרה עובד בו, בעיר שלי, ו... אחרי שיחה שהייתה לנו, שהוא לא כל כך זוכר את זה, למרות שמישהו דיבר על זה, והוא חשב שסתם עובדים עליו, הוא לא דימין על עצמו שהוא עושה דבר כזה, כי הוא בחיים השתמש, לפי דבריו, בקרת אלה, דברים כאלה, והוא אומר לי בסופו של דבר, מה, מה זה מועיל לך שאתה נשאר שם תקוע עם השאלה, למה עשיתי את זה? מה? תתקדם הלאה. אני ממש מתחרד ומבקש סליחה, ואני מזועזע מעצמי שעשיתי דבר כזה היום. אבל למה לך להישאר תקוע שם? עם כל זה שאני לא הייתי צריך לרצוח אותך, למה אתה רוצח גם את עצמך אחר כך? אוו. שאלה שצריך לשאול את עצמנו. ובאמת, לפחות אותו שחררתי. זה קשה לשחרר. Mm -hmm. כי אתה כל הזמן מדמיין שהבן אדם זוכר טוב מאוד מה הוא עשה לך והשפיל אותך והוא עשה את זה בכוונה, והוא... ופתאום אה, אחרי 20 שנה יש משהו בקושי אפילו לא זוכר את זה, והוא מזועזע מעצמו שבכלל מישהו זוכר שהוא עשה דבר כזה. ומה... לכן אני חוזר מה שאמרתי על מה שקרה עם הגברת הזאת ו, ומנדלבליט. עוברים השנים ופתאום אנחנו נשארים תקועים עם בלון נפוח ענק. ואצל בן אדם השני אפילו לא זוכר את זה, אז למה שמרנו את זה כל כך הרבה זמן? לא נרצח את עצמנו. וואו, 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 חזק מאוד. תשמע, אני חושב שזה חזק שאני ואתה מדברים על זה קודם כל בכזאת פתיחות, דבר שלא ברור מאליו בכלל, ואני מעריץ אותנו על זה. ואני אשתף גם, אני אשתף שאני אני חושב שאני הייתי בשני הצדדים. גם בצד המוצק, אני לא חושב שכולם, גם בצד המציק קצת, בלשון עדינה. אני זוכר שהיה איזה ילד איתי בשכבה, ביסודי, שהוא היה מדבר עם וייש, היה לו כזאת וייש, הוא היה אעוגליות, אני קוראים לזה אעוגליות הקסם, אעוגליות הקסם, היה הרבה בדיחות על זה. והחזקתי איזה, איזה חברות איתו, שהיא חברות אמיתית מצד אחד, ומצד שני הייתי יורד עליו המון. והיה כאילו ידעו שהוא כאילו קצת מפחד ממני, ובספר מחזור כתבו פחד, מתניה. Wow. וכן, זה סוג של בולינג, חד משמעית. מאוד הצטרעתי על זה ועשיתי על זה תשובה כמה שאני יכול, וסליחה לאורך השנים, אני זה שרדפתי אחריו, אני מקווה שהצלחתי. אני חושב שזה גם בא ממקום שאני עברתי לבית ספר חדש, בכיתה ו'. בדרך כלל עוברים רק בכיתה ז', או... אני עברתי בכיתה ו', והגעתי לבית ספר חדש, ואני זוכר שבהתחלה... הייתי אוהב כדורגל, הייתי חצי דומיננטי, היה בחור מאוד מוביל שלא אהב את זה. הוא ניסה ממש לעשות עליי חרם ולמדר אותי ושלא יזמינו אותי לכלום. ואני זוכר שהיה איזה, איזה יום אחד שאני ככה משחק כדורגל במרפסת עם אח שלי ופתאום אני רואה קבוצה של מלא ילדים מהשכבה הולכים למגרש. עכשיו אני אומר, המרפסת שלי ממש על הכביש הראשי אז אני רואה אותם ביישוב הולכים למגרש. לא קראו לי, לא קראו לי, אני חושב שאפילו הוא ראה אותי וככה חייך כאילו הנה אני לוקח את כולם לא יודע, כולנו הולכים לשחק אתה לא מוזמן. חושב שמאוד נפגעתי, אבל לא יודע מאיפה סייאטה נשמעה לי כוחות, אמרתי אני הולך, לא אכפת לי שלא הוזמנתי. והלכתי למגרש, כבר התחילו לשחק, אני מגיע, ואז פתאום הוא רואה אותי והוא צועק, הלו הולך מפה, אנחנו לא רוצים לשחק איתך. אני כאילו, אתה יודע, זה רגע שוואו, כולם בשקט מסתכלים, הוא ילד בריון, צועק, אף אחד פה לא רוצה שתהיה. ופתאום אני לא יודע מאיפה היה לי את הסייאטה נשמעה, אז אמרתי, כן? כולם, אתה בטוח? ככה שאלתי, מי כאן כן רוצה שאני אהיה? תרימו את היד מי שרוצה שאני אהיה. וככה, כמה חבר'ה הרימו את היד. זה היה פתאום, וואו. אתה רואה? לא כולם. יש כמה שכן רוצים שאני אהיה. אז הנה, אני נשאר. נשארתי וזה היה לא קל, ועם הזמן באמת, בסוף גם אני ואולי חברים, אתה יודע, ככה, ככה, לא באמת. מסתדרים, ידידים על כל פנים. זה היה רגע מאוד מאוד חזק. הם, ממש. סייעתא דשמיא. ואני חושב שאני... אתה יודע, כי קונטרה אליך, יקיר, אני יותר מגיע מהצד של דווקא... גם בתיכון, זוכר שהיה איזה, איזה פעם אחת שמישהו תפס לי את המקום וככה העליב אותי לפני כולם, אחרי זה הלכתי והבאתי לו מכות. הפעם היחידה בחיים שלי שאני זוכר שהרבצתי, שהרמתי את היד על מישהו, זה היה אז, אבל עד שמישהו בא והפריד, אבל אני זוכר את ה... כמה הוא נפגע מזה, ואני אני מרגיש שבאמת לא סגרנו את המעגל עד אחרי כמה שנים, שממש סגרנו ודיברנו על זה. לפני ממש שלושה שבועות הייתי, אני והוא היינו עדים חתונה של חבר שלישי, זה היה, יש לי עוד סגרת מעגל, אני ממש מזדהה עם מה שאתה אומר. אבל uh, על כל פנים אני חושב שמשני הצדדים, גם מהצד המציג, גם מהצד המוצק, העניין הזה שלא תרצח הוא רלוונטי לכל אחד וכל אחת, ויש, יש איך לעשות על זה תשובה. יש סיפור על אדמו"רי חב"ד, אני חושב שזה האדמו"ר האמצעי. שני הבנים שלו שיחקו בחצר, הגדול והקטן. פתאום הוא רואה את הגדול חופר בור, תוקע את אח שלו בתוך הבור. הוא יוצא, הוא אומר, מה זה, למה אתה עושה את זה? אומר לו לא, הבן, תשמע, אני יותר מבוגר ממנו, אבל הוא יותר גבוה ממני. זה לא פייר, זה לא פייר, אז תקעתי אותו בבור. אז אמר לו האדמו"ר משהו חזק מאוד. אמר לו, אם אתה רוצה להיות יותר גבוה מאחיך, אל תוריד אותו, תעמוד על כיסא, תגביה את עצמך. עכשיו, אני אשתף שיש איזה טיפ שקיבלתי גם מבחור מדהים, לא אחשוף את שמו, כי הוא באמת בחור מדהים שגם שותף בהסרט וגם מכניס אורחים ענק, גר בפלורידה. והייתי אצלו בקיץ, אני ויואב, הוא אמר לנו משהו ששינה ליואב לפחות את החיים ממש, וגם לי קצת. אבל לא כמו יואב, ולא כמו עוד אנשים ששמעתי שזה שינה להם את החיים. ומה שהוא אמר זה דבר כזה. הוא אמר, אם מישהו אי פעם פגע בך, אבל ממש ממש פגע בך, מה שאתה צריך לעשות זה להתקשר אליו ולשאול אותו, מה אני יכול לעשות בשבילך? רדיקלי. זאת אומרת, לא לבקש סליחה. אני לו, אני סולח לך, שתדע, יותר מזה. אני רוצה לעשות לך משהו טוב. איך אני יכול לעזור לך? אני יכול לעשות לך משהו טוב. ו... יואב עשה את זה, ואני מכיר עוד שניים שעשו את זה. אתה יודע, חשבו על בנאדם שהכי, הכי, הכי פגע בהם. ויש לאנשים את זה בראש. אני אותך שמענו, אני יודע, על עוד אנשים. ואמרו, מה אני יכול לעשות לך משהו טוב? יש בזה משהו הרבה יותר ממרפא. משהו אקסטרה מרפא. אתה הופך להיות אדם הרבה יותר חזק. אז אני יודע שזה מאוד קיצוני, ולא יודע אם כל אחד יכול לעשות את זה, אבל אני מציע, כל מי ששומע את זה, שיחשוב. על הבן אדם שפגע בו הכי הרבה בחיים שלו. שיעזור את הכוחות וילך וישאל אותו, מה אני יכול לעשות לך משהו טוב? איך אני יכול לעזור לך? משהו פיזי, משהו נפשי, כסף, לא יודע מה, איפה הוא נמצא בחיים היום. אני רוצה לעזור לך. זה ממש מזכיר את הפסוק, כי תראה איך המור שונאך רובץ תחת מסעו וכולי, עזוב תעזוב עמו. אני לא יודע אם כולנו יכולים... להצליח לעמוד במשימה הרדיקלית, כמו שאמרת, אבל בהחלט פנימית נפשית להיות במקום הזה. לא מי שפגע בי הוא זה שיקבע לי מי אני באמת. רק ממה שדיברנו היום, אנחנו רואים כמה דיבר שנראה בהתחלה מנותק לגמרי מחיים שבאדם נורמטיבי. זה בסיוע, זה חוקי בסיס לחברה. לא לרצוח, נשקוייך, מה שנקרא, אני לא שם, לא רחוק מזה. בצבא הייתי ג'ובניק, לא התקרבתי לנשק, זה היה פע, פע, לא משנה מה, אין לי שום קשר לנושא הזה אחרי רצח. מי אמר? לא תרצח, הוא רלוונטי לכל אחד, אני חושב, בחיים, בין אם הוא מהצד הפוגע או הצד הנפגע, בין אם הוא הולך רקל ומין הוא נהג. ורק התחלנו, כמו שאמרנו. יש כל כך הרבה מקומות שבהם הנושא הזה הוא רלוונטי. זה דיבר שכמה שהוא רוצה שלא נרצח, מצד שני, הוא מחיה אותנו בהמון המון המון מקומות בחיים. יפה. טוב, חזק וברוך בנימה אופטימית זאת, נסיים את ההסכת שלנו להיום. תודה רבה לך, יקיר. תודה רבה לך, מתניה. תודה שהבאת אותי לפה לפתוח דברים. לא סתם לשבת על הכורסה בנוח. יאללה, שבת שלום. שבת שלום מבורך.